אנחנו בשיעור נוסף, של מקומות גיאומטריים, להסביר לכם מה זה מקום גיאומטרי ואיך זה מתלבש על פרבולה, מעגל, אליפסה וכו'. אז הנה שאלה, אנחנו נעשה שיעור קצר. נקודה E נמצאת על אליפסה שמשוואתה X בריבוע ועוד 4Y בריבוע שווה 36. האליפסה חותכת את ציר ה-X בנקודה A ו-B. מצא את משוואת העקום שעליו נמצא המקום הגיאומטרי של מפגשי התיכונים במשולש ABE. מה זה עקום? עקום זה לא קו ישר. מה עקומים שאנחנו מכירים זה מעגל, זה פרבולה, זה אליפסה. כנראה הם לא רוצים שנדע מהו המקום הגיאומטרי, ולכן אמרו לנו עקום. יכלו לומר לנו מצא את משוואת המעגל שהוא המקום הגיאומטרי. זה הפירוש המילה עקום, לא צריך להתרגש מזה יותר מדי. מצא את משוואת העקום כלשהו, שזה לא קו ישר כנראה. שעליו נמצא המקום הגיאומטרי של נקודת מפגשי התיכונים במשולש A-B. טוב, צריך, יש פה סדר קצת בבלגן. יש לנו אליפסה. בואו נסרטט פחות או יותר. משוואת אליפסה, אנחנו לא רגילים שהיא בנויה בצורה הזו, אנחנו יודעים שהיא בנויה ככה, נכון? X בריבוע, חלקי A בריבוע ועוד Y בריבוע, B בריבוע שווה 1. אז ננסה לסדר אותה בצורה הזו. הדרך לעשות את זה זה לחלק ב-36, נכון? X בריבוע חלקי 36 ועוד 4Y בריבוע חלקי 36 שווה 36 חלקי 36. זה נשאר X בריבוע חלקי 36 ועוד, פה אני צמצם, זה יוצא 9 שווה 1, 36 חלקי 36. אז זו המשוואה, X בריבוע חלקי 36 ועוד y בריבוע חלקי 9 שווה 1. מזה אנחנו יכולים למצוא מי זה a, מי זה b. זה מה שכתוב פה, זה a בריבוע. אז a שלנו זה 6. b זה פה, מה שרשום זה b בריבוע, אז b שווה 3. מה אנחנו יודעים? אמרו לנו שנקודות a ו-b, סליחה תכף אני אראה רגע, נראה את זה שוב. נקודות A ו-B, זה החיתוך של האליפסה. האליפסה חותכת ציר X בנקודות A ו-B. מי זה החיתוך בין של האליפסה עם ציר X? זה 6 מינוס 6. זה תמיד יהיה A. A ומינוס A. למה? באופן פשוט, נכון? חיתוך עם ציר X, מציבים Y שווה 0. קיבלנו X בריבוע חלקי 36. זה נהיה 0 שווה 1, x בריבוע שווה 36, x שווה 6 ומינוס 6. זה מה שעומד מאחורי זה, חיתוך עם ציר y. אז זה הנקודות a ו-b, לא אמרו לנו מי זה a, מי זה b. בסדר? לא אמרו, a ו-b. נקודה e על האליפסה, זה מה שאמרו לנו, נקודה e על האליפסה, שמשוואתה זו וזו. האליפסה חותכת ציר X בנקודות A ו-B, מצא את המקום הגיאומטרי של משוואת העקום, שעליו נמצא המקום הגיאומטרי של מפגשי התיכונים של משולש A-B-E. הנה משולש A-B-E. אוקיי. נקודת מפגש תיכונים, אני אקרא לזה 6-0, נכון? וזה מינוס 6-0. נקודת מפגש תיכונים נקראת מרכז הכובד של משולש. ועשינו סרטון כבר שבו הסברנו מה זה מרכז הכובד. מרכז הכובד זה נקודת מפגש תיכונים. אבל מה אנחנו מרוויחים מזה? מעבר לזה שזו נקודת מפגש תיכונים, שאנחנו יכולים למצוא את שיעורי הנקודה. שיעורי הנקודה במרכז של מרכז הכובד זה ה-X הזה של הקודקוד הזה, ועוד ה-X של הקודקוד הזה, ועוד ה-X של הקודקוד הזה, לחלק ל-3. וה-Y של הנקודה הזו של מרכז הכובד זה ה-Y הזה, ועוד ה-Y הזה, ועוד ה-Y הזה, לחלק ל-3. אז אולי נעשה את זה פה, זה קורה אצלנו. אמרו לי, נקודת מפגש תיכונים זה מרכז הכובד. עכשיו, את מי אנחנו צריכים לבטא את זה, נכון? מקום הגיאומטרי של נקודת מפגש תיכונים. סיכמנו שמה שאנחנו מחפשים, אנחנו נקרא לו XY. ואנחנו מחפשים משוואה שתקשר לנו בין X לבין Y. אז בואו נלך על המשפט הזה. ה-X של מרכז הכובד, שזה X, הוא שווה ל-X הזה, ועוד ה-X הזה,
ועוד ה-X הזה חלקי 3. זה 0, נשאר לנו XE חלקי 3 שווה X, אז XE, X של נקודה E שווה 3X. הלאה, ה-Y של נקודה E, ה-Y שפה, של מרכז הכובד, שווה ל-Y של E, ועוד ה-Y של הקודקוד A, ועוד ה-Y של הקודקוד B, חלקי 3. אז YE שווה 3Y. שימו לב, ביטלנו את נקודה E באמצעות ה-X וה-Y שאותם אנחנו צריכים. אנחנו צריכים את הקשר בין X ו-Y. איך נמצא את הקשר בין X ל-Y? נקודה E נמצאת על האליפסה. שימו לב שאת השאלה הזו אפשר להלביש גם על מעגל. ואז אנחנו גם נבטא את הנקודה שנמצאת על המעגל, ונציב את הנקודה במשוואת המעגל. כנ"ל פה, ביטלנו את נקודה E, נמצאת על האליפסה. לא חייב את זו, זו או זו. פשוט ללכת ולהציב בה את השיעורים של הנקודה. זה ה-X שלה, אז בואו נציב. זה ה-X של הנקודה, לא להתבלבל. מכניסים אותו, מציבים ב-X של האליפסה. אתם יכולים לקרוא לזה X כזה, וזה יהיה Y כזה, בסדר? ועוד, אני מציב את השיעורים של הנקודה. הנקודה הזו זה 3Y, 4 כפול 3Y בריבוע. שווה 36, נכון? הצבתי. 9X בריבוע, ועוד זה 9Y בריבוע כפול 4, זה 36. Y בריבוע שווה 36. אפשר לחלק ב-9, אפשר. X בריבוע, ועוד 4Y בריבוע שווה מה? 9 לחלק 36 שווה 4. זה בעצם המקום הגיאומטרי של מה שביקשו מאיתנו, של נקודת מפגש התיכונים במשולש הזה, שמקיים את התנאים של זה. האם זה הכל מה שהקצבתי לי? נתן לחברו, לא. זה כבר ממשיך. X בריבוע פלוס 4Y בריבוע שווה 4. זה הכל, זה לצורך שיעור, בסדר? זה סעיף מבגרות. את השיעורים, אני לא ממציא מספרים כל מיני. לוקח מבגרות, לפעמים לוקח ומפתח את הסעיף, משנה אותו כדי שיתאים לקורס, ומביא את זה לכם, כדי שתבינו את הטעם של הבגרות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.